אוקיי, תעשו את זה רגע. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אוקיי, תעצרו. עכשיו בישיבה. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. תעצרו. גל, אתה יכול לקרוא קל? סליחה, את יכולה לעזור לנו בבקשה? את עם החולצה השחורה. כן. אנחנו מתלבטות אם להתחיל את הריקוד בעמידה, כמו שהראינו לכם קודם, או דווקא בישיבה. מה את חושבת? עד יום משקפיים. כן, בישיבה. אוקיי, אז בישיבה. את יכולה לעזור לנו בבקשה? אנחנו מתלבטות אם להיכנס מבחוץ ואז להתחיל, או דווקא להתחיל מבפנים. מה את אומרת? אוקיי, בנות להתחיל מבפנים. שי, אתה יכול לעזור לנו רגע? יש לנו עכשיו קטע של קנון. קנון זה אחת אחרי השנייה. אנחנו לא יודעים לעשות אותו שורה-שורה, או אולי חצי-חצי. אנחנו נראה לך את שתי אופציות, ואז תחליט. סגור? מה אתה מחליט? חצי חצי? חצי חצי. ואתה, עם החולצה השחורה. אבא. די. יש לנו עכשיו קטע שאנחנו לא יודעים לעשות פנים מול פנים או גב אל גב. מה אתה מעדיף? גב אל גב. גב אל גב? סבבה. אז גב אל גב. היי. עד שאני מחולצה לבנן. אנחנו עכשיו לקראת הסוף, אנחנו מתלבטות אם לעשות גוש או שורה. בואו נעשה, תראו לגוש. עכשיו תראו לשורה. גוש? אוקיי. היי, רגע. את יכולה לעזור לי רגע? יש לנו, כן, כן. יש לנו קטע של אימפרוביזציה, שזה בעצם יפתור על הבמה. ואנחנו מתלבטות אם לעשות את זה לאט ואז מהר, או מהר ואז לאט. נראה לך ותחליטי. סבבה, אז קודם לאט ואז מהר. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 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
היי יוש, מה קורה? אוקיי, את שם עם החולצה בצבע גוף? כן. אני יכולה שנייה עזרה? אוקיי. אז אנחנו צריכות לבחור תאורה, אוקיי? יש שתי אופציות, חמה ותאורה קרה. אני אראה את שתי ותבחרי. אוקיי, אז גל, יש מצב בתאורה חמה? תאורה חמה ותאורה קרה. מה את בוחרת? חמה, אוקיי, תודה. אוקיי, אתה שם החייל, אוקיי, אפשר לזה? אוקיי, אז אנחנו צריכות לבחור תלבושות. אופציות, שתי אופציות. צבעוני, ביכוני, וכמו גייצ'וק שלנו, רגיל שחור. צבעוני, סבבה, אז בנות, צבעוני.
אוקיי, ואת פה עם הטורקיז, כן, אני יכולה לעזור עם מוזיקה. אוקיי, אז יש לנו שתי גרסאות של אותו שיר, אנחנו נשמיע לך את שתיהן ותבחרי. אז עידן, גרסה ראשונה. In other words, baby, kiss me. איזה גרסה? שנייה, סבבה, תודה רבה. בנות, התחלנו.